הנושא של הום סטיילינג והלבשת הבית תמיד עניין אותי ומשך אותי. שמעתי על הסטודיו של פופה וידעתי שאם אני אגיע לכאן אני אחווה חוויה של למידה. יש כאן רעיון, יש כאן שיטה, שיטה שעובדת. יש כאן אפשרות למצות נושא מאוד רחב בתקופת זמן קצרה. נותן לנו כלים לצאת לשטח מיד ולהתחיל לעצב. היום אני יודעת שלעצב בית זה לבנות סיפור. לבנות סיפור שיש בו חוויה ויש בו אמירה ויש בו השתקפות של האנשים שגרים. אחרי הקורס, מה שהשתנה זה שאני יודעת הרבה יותר. אני מכירה את כל הסגנונות של עיצוב בית והלבשת בתים. אני חושבת שזאת חוויה מתנה שכל אחת צריכה לתת לעצמה, כל מי שאוהבת את התחום כמוני, זה באמת המקום ללמוד.